שבת הבאה, אנחנו נקרא פרשת זכור. שבוע שבוע דיברנו הרבה פרשת זכור. צריכים לדעת, נשים צריכות להשתדל כמה שאפשר לבוא לשמוע בקריאת פרשת זכור. צד הסברה, אין שום היגיון להגיד שנשים פטורות מזכור. למה? זה זמן גרמה? זה לא זמן גרמה. מהתורה תזכור פעם ב-12 חודש. גזרה על מת שישתכח אחרי 12 חודש. הזיכרון צריך כל שנה ושנה לחדש אותו. מדרבנן לסמוך את הזכירה של מעשה עמלק, סמוך לעשייה שזה מחיית עמלק, זה באמן, שוב מזרע עמלק. זה מדרבנן. מהתורה אין לך זמן מתי לזכור את עמלק. מתי שפעם בשנה צריך לזכור את עמלק. שחכמים הוסיפו ואמרו שצריכים לקרוא פרשת זכור סמוך לפורים, לא באו לעקור דין דאורייתא. שמדאורייתא זה לא זמן גרמה. עכשיו, לפי חכמים, דין דרבנן, אז יהיה זמן גרמה. מה יבוא לעקור דין דאורייתא? לכן אין שום סברה, אין היגיון להגיד שנשים פטורות בפרשת זכור. הגאון רבי נתן אדלר, רבו של החתם סופר, היה מחייב את כל הנשים לבוא לשמוע קריאת פרשת זכור. וכן תלמידו, הגאון החתם סופר, וכן המהר"ל דיסקין, גם כן הושעות יעקב מולכו, גם כן הגאון מקוטנה, גם כן הגאון ממונקאץ', להקת אחרונים שכותבים שנשים חייבות פרשת זכור. יש מי שחולק, החינוך, זה אחד מהראשונים. יש מייחסים אותו להראה, רבי אהרון הלוי. אבל יש הרבה סתירות בין דבריו של הראה לבין ספר החינוך. קשה להגיד שזה הראה. הוא חתם שמה, באיזה מקום הוא כותב, האיש לוי מברצלונה, איש לוי. מי אמר שזה אבי אהרון הלוי? יש עוד לוי, מי אמר שזה הוא? כמה אחדים החליטו, השח, זה לא פשוט, השח למשל, הוא החליט שזה הראה רבי אהרון מלונין, שזה הראה הלוי. אבל יש הרבה סתירות בין דבריו לבין ספר החינוך. לכן הרבה חלקו על השח, אמרו, זה לא נכון לדבר הזה. שורה התחתונה, אנחנו לא יודעים מי זה היה ספר החינוך, הוא היה תלמיד של הרמב"ן, זה כן. תלמיד של הרמב"ן זה אחד מהראשונים לפני כ-800 שנה, אבל זה אחד מהראשונים. הוא כותב דבר פלא, כאילו תנה, כאילו אמורה, שעושה לימוד. בגמרא אנחנו רואים לימודים, תעמד יקרא. הוא ראשון, עם כל הכבוד שהוא ראשונים כמלאכים, אבל זה חידוש שהוא עושה לימוד. מה הוא עושה? כל המטרה של לזכור את עמלק, כדי למחות את עמלק. והיה בהניח השם אלוקיך לך מכל אויביך, תמחה את זכר עמלק. זו המטרה של לזכור את עמלק. נשים לאו בנות מלחמה, מילאו את הארץ וכבשוה, דרך איש לכבוש ולא דרך אישה לכבוש. אז כל המטרה לזכור את עמלק, כדי למחות את עמלק, אין דרך אישה להילחם, ולכן נשים פטורות ממצוות זכור. זה סובר ספר החינוך. לא כתוב את זה בגמרא, את הלימוד הזה. שחל נשים פטורות, אבל הוא עשה לימוד, יש כמה אחרונים שהסתמכו עליו, על הספר החינוך. אבל כל הראשונים האחרים, אף אחד לא כותב את הדבר הזה. ידוע מה שכותב בית יוסף, וגם הרשד"ם, מארי בן לב, כמה גדולי הפוסקים כותבים, כשאתה רואה איזה הלכה באיזה ראשון, משהו מוזר, חידוש, ואף אחד מהראשונים האחרים לא כתב אותו, תדע, משמע ששאר הראשונים חולקים עליו. למה הריף לא כתב את זה? הראש, הרמב״ם, הרשב"א, הרמב"ן. יש לנו מאות ראשונים, אף אחד לא כותב את זה. למה לא כותבו את זה? כי זה דבר חידוש. לכן ספר החינוך קשה מאוד לסמוך עליו, להגיד שנשים פטורות מקריאת פרשת זכור. בחוץ לארץ היה מקומות שנהגו מחמת הצניעות, שנשים לא באות לבית כנסת לשמוע פרשת זכור. כאילו זה דבר לא צנוע, אותו דבר. שנשים לא מברכות ברכת הגומל אחרי הלידה. למה? גם כן, זה לא צנוע. פה בארץ אין את הדבר הזה. יש עזרת נשים, יש מקומות כשנוהגים להביא בעל קורא, לארגן שעה מיוחדת לנשים. אומנם הרב אלישיב היה נגד זה. הוא טען, מה זה? להוציא ספר תורה במיוחד לנשים? זה לא כבוד של הספר תורה? אבל בליקוט יוסף כבר ישבנו אחר המחילה, ישבנו על דבריו. סוף סוף לא מוצאים את ספר תורה סתם בחינם, מוצאים את זה כדי להוציא אותם ידי חובה. שליח ציבור עומד ימינו ושמאלו יעמדו עוד שתי אנשים ויקרא להם את פרשת זכור, כמובן, בלי ברכה כמובן,
ורוצים לזכות אותם, מי שיוצאים פרשת זכור. מי שיש לו ספר תורה בבית, עדיף שיביא את הבעל הקורא לבית שלו, שאנשים יישארו בבית, ויקרא להם תוך הבית בספר תורה. אבל לא כל אחד יש ספר תורה בבית. לכן מגינים מיוחד מניין, לא מניין, מגינים מיוחד שעה מסוימת, נגיד בשעה 12, בשעה 1, אחרי שגמרו לאכול תחמין, באות אנשים לבית כנסת, שומעים להם פרשת זכור. אז הנה, נשים, עיקר הדין חייבות. אישה שיש לה תינוק, קשה לה לבוא לשמוע את הפרשת זכור, היא תסמוך על ספר החינוך. בסדר, אין הברירה, תסמוך עליו. האישה שיכולה לבוא לבית כנסת, בחורות רווקות, או אישה מבוגרת, או יש לה אפשרות לדין בביסיטר וכדומה, הנה חינמת, שתדל לבוא לבית כנסת, תשמע פרשת זכור.